בסדר? יפה. מה שמעסיק אותנו היום זה בעצם ההמשך של שיעור הנבואה הקודם, שנקטע לנו באמצע התוכן שלו. ובמידה מסוימת נעשה חזרה קטנה, חלקית, ובמידה מסוימת נגיע לתוכן חדש. בכל מקרה היה ברור לי כבר לפני השיעור הקודם שאני אצטרך לעשות 2 שיעורים על נבואה, כי זה נושא גדול, נושא גדול ונושא מרכזי. תשקיף לארצות הקרבות זה בעצם הנבואה בשיעור הקודם ובשיעור הזה. בשיעור הבא עם ישראל, ובשיעור שאחריו נדבר על המשיחיות. זה יסגור לנו את יסודי היסודות, ומשם נעבור לסדרה הבאה של תורה ומצוות, שבה נדבר קודם כל על עצם הרעיון של תורה מן השמיים, ולאחר מכן על המצוות והשכר והעונש, ואז נדבר על כמה מצוות ספציפיות. ומשם נעבור לסדרה הבאה, וזה כבר יהיה רחוק. אבל שחשבתי שאני אנהיג את זה שנשב פה עם הלוז של השיעורים, כדי שכל פעם כשתשאלו שאלה אני אוכל להגיד לכם על זה נדבר פה, על זה נדבר פה. ואז זה יראה יותר משכנע, אבל עוד לא עשיתי את זה פעם. וזהו. פעם שעברה סגרנו בדיבור על פילוסופיה ונבואה, ותמכתי את הסגירה הזאת במקורות ששלחתי לכם. הציטוטים הקצרים מהספר של הרב שרקי, ואחר כך ציטוטים משנת הנזיר. ראיתם שהציטוטים מתחלקים בגדול לשני סוגים, הציטוטים הרעיוניים העמוקים, והציטוטים החווייתיים של הסיפורים של הרב נזיר, מי שהספיק לקרוא. עכשיו אני רוצה בעצם לחזור בשני משפטים למה הנבואה זה כזה יסוד ביהדות. בגדול מהנבואה, כפי שהיהדות תופסת, אפשר לפרוס הצידה את כל שאר היסודות. ומשאר היסודות אי אפשר לפרוס את הנבואה דווקא. הנבואה ביהדות היא בעצם התגלות של השם כמי שמדבר איתנו, כמי שאכפת לו מאיתנו, וכמי שבא אלינו בדרישות. ולא סתם דרישות, אלא דרישות מוסריות ומעשיות. כל הדברים האלה הם יסודות שאין דוגמתם בנבואות כפי שתופסים אותם הגויים האחרים, ומהם בעצם נפרסת כל השקפת העולם שלנו. אני בכוונה מזניח פה את ארץ ישראל ועם ישראל בהקשר של הנבואה, כי באמת תפיסת הנבואה הישראלית היא שהשם מתגלה בנבואה לעם ישראל, בארץ ישראל בגדול, עם יוצאי דופן, אבל על זה אנחנו נדבר בשיעורים שנוגעים לזה באופן יותר נקודתי. בגדול, כשמדברים על יהדות תמיד ניגע איכשהו בנבואה. ודרך אגב, הדבר הזה ניתן להדגמה יפה בהשוואה לסיפור יפה של יוונים, על זה היה דבר באתונה, ושלחו לדלפי. מי גר בדלפי? נו, האורקלים, נכון? אז זה הנביאים. אז שלחו לדלפי לאורקלים לשאול מה קורה, מה צריך לעשות. אז האורקל אמרה שאפולו ממש לא מרוצה, כי המזבח שלו לא מוצא חן בעיניו, והוא רוצה שהמזבח שלו יהיה גדול פי 2. וטוב, זה היה נשמע להם מאוד הגיוני. אז הם לקחו את מזבח אפולו שהיה קובייה, ובנו לידו בבניית עזר עוד קובייה, באותו גודל בדיוק. והדבר המשיך. אז הם שלחו לדלפי שוב, כדי לשאול מה עושים. הסיפור הזה הוא סיפור יווני שהם מספרים מכלי ראשון, מבחינתם זה סיפור הגיוני. ואז הם שלחו, והאורקל אמרה שהאפולו ממש לא מרוצה. כי זה בכלל לא מה שהוא התכוון. אתם הכפלתם את הקובייה הצידה, וזה נהיה תיבה. והוא התכוון שתעשו קובייה גדולה יותר פי 2 בנפח. שזו כידוע בניית עזר הנדסית לא פשוטה בכלל, וזו בעיה עמוקה בתחום הגיאומטריה האנליטית. והם ניסו, והלכו לאפלטון לפי הסיפור, למרות שלפי הכרונולוגיה נראה שאפלטון עדיין לא נולד באותו זמן.
ואפלטון הפנה אותם לכל הגיאומטריקאים שהיו אז, שלא הצליחו לממש את המשימה, שהיא כידוע לא ניתנת לביצוע ישיר בסרגל ומחוגה. וכל הסיפור הזה מלמד אותנו שהתביעה שהייתה נראית בעיני יוונים כהגיונית מצד אפולו, הייתה תביעה של בניית עזר במחוגה ועיפרון, לסרגל. שזה דבר יפה, הוא חושף משהו. כן, כלומר, עד שלא שומעים את זה לא מאמינים שמישהו באמת יכול לחשוב ככה, אבל זה נכון. ביווניות זה דווקא יפה מאוד, כי באמת השלמות השכלית, ההישג השכלי של בניית עזר במחוגה וסרגל, הוא תמצית במידה לא מעטה של ההישגים היווניים ברוח. ומבחינתם זה באמת קריטריון שעל פיו האלים מביאים או לא מביאים דבר לעולם. ואצלנו זה לא עובד ככה, יש לנו גם מקרים כאלה בתנ"ך, ובדרך כלל זה לא מסתיים מסתבר שזה לא מה שהשם רצה. השם שלנו בדרך כלל רוצה דברים אחרים. בהקשר הזה מעניין לציין שכל המצוות שקשורות לעשות דברים מרובעים למשל, אז הם מרובעים עד כדי קבוע, עד כדי מה שאפשר לעשות ביד. למשל תפילין לא צריך באמת לחתוך בלייזר, אפשר לעשות פינות עגולות יחסית. העיקר שזה יראה ריבוע, או קוביה, יותר. עכשיו, זה שהשם מתגלה, זה העיקר. כי אם הוא לא היה מתגלה, זה לא משנה שהוא קיים. הפילוסופיה הדתית מלאה בטענות דאיסטיות למיניהן, או הפילוסופיה הדתית הקדומה מלאה בטענות על זה שהשם קיים, לא השם, שאלוהים קיים, ושממנו משתלשלת המציאות בצורה כזאת או אחרת. וזה לא מעניין בכלל, כי אם הוא לא מתגלה, בעיני היהודי זה לא משמעותי שהוא קיים כמושג פילוסופי. לכן באמת ספר הכוזרי הוא בכוונה מתפלמס דווקא עם הפילוסוף שהכי לכאורה קשה להתפלמס איתה, עם הפילוסוף הדתי, אז זה שקרוב אלינו בהשקפותיו יותר מהפילוסוף הכופר. והכוזרי דווקא עושה את כל ההבחנה בינינו לבין הפילוסוף הדתי הזה, כדי להדגים שזה לא אכפת לנו שהפילוסוף דתי או לא דתי. כל עוד הוא לא פילוסוף שמאמין בנבואה ובהתגלות, הוא מבחינתנו בחוץ. וטוב, ממילא הנבואה היא גוררת את ההשגחה של השם במציאות, והיא גוררת את התורה והמצוות, כי זה מה שמתגלה דרך הנבואה אצלנו. ואת שאר היסודות גם, את השכר והעונש, כי זה מה שהשם אמר שהוא עושה דרך הנבואה, וגם את כל שאר היסודות. אם תעברו על הרשימה של הרמב"ם בעיקרים, אתם תראו את זה. עכשיו, הנבואה מבחינתנו היא תכלית השלמות האנושית, כמו שמוסבר בצורה יפה מאוד בכוזרי כבר בהתחלה. כשהחבר חושף בפני, החבר כאן זה, אתם מכירים את מסגרת הסיפור של הכוזרי? המסגרת הכללית היא שמלך הכוזרים, שזה דמות היסטורית, אם כי לא היסטורית, כלומר זה כן דמות היסטורית, הספר עצמו הוא לא היסטורי. הכוזרים באמת היו ממלכה אמיתית, שבאמת התגיירה בשנת 700 בערך, והחזיקה מעמד בערך 400 שנה, שיחקה תפקיד מאוד חשוב בהיסטוריה. בעצם הצילה את אירופה, כי אם קזריה לא הייתה עומדת כחיץ בין המוסלמים לבין האירופאים, באותו זמן המוסלמים היו פשוט שוטפים כמו שהם שטפו בכל אפריקה, הם היו שוטפים את כל אירופה. ואז לא הייתה נשארת תרבות נוצרית, ככה כי בפועל מה שהחזיק את המוסלמים שם במשך 400 שנה זה הכוזרים, היו להם מלחמות עקובות מדם. וההישג הגדול באמת של המוסלמים במאה העשירית היה, בתחילת המאה ה-11, זה ההכנעה של הכוזרים. זה בא בדיוק בזמן, כי אז באו המונגולים וכיסחו את המוסלמים. וגם את האירופאים יש לציין. ואם זה לא היה קורה, אז טוב, את האירופאים פחות מוסלמים. חלק הצפוני של המוסלמים בטיראן, הסוריה. גם דרום, הם הגיעו לפה, הם כבשו את ארץ ישראל. לא, אבל הם כבר התפרקו וכמעט צמח אחרי זה, אבל לבוא לפה ולהרוס הם באו ועשו. מי? מונגולים? מונגולים? כן. כן. אין שום זכר ב-11 זה לא כבר סלאח א-דין וכאלה וצלבנים? אחרי סלאח א-דין הם באו וכיסחו את ארץ. תבדקו בוויקיפדיה. מה הדת שלהם? הדת המונגולית? אין דבר כזה? אני יודע.
זה כאילו משהו מזרח? מונגולואידיות, לא יודע, תשאלו אותם, לא בדקתי. הם היו עבדי אלילים, ללא ספק, אבל הם היו עם מוצלח מאוד. גם במאה ה-11 הם עבדי אלילים? כן, ודאי, במאה ה-11 עוד רוב העולם היו עבדי אלילים. מה פתאום? במאה ה-11? באירופה עדיין יש לך עמים שלמים שהם עבדי אלילים במאה ה-11. כל הנוצרים המוסלמים ויהודים? לא, בסדר, זה היה... באוכלוסייה באותו זמן? לא, זה נכון שבמאה ה-11 זה כבר רוב אירופה וכל העולם המוסלמי כבר נהיה מוסלמי. אירופה הדרומית כבר כולה הייתה נוצרית. ואפריקה הצפונית כולה הייתה מוסלמית. אבל זהו, רוסיה למשל הייתה עובדי אלילים. רוסיה עוד לא הייתה. היא כבר הייתה. נכון, האמת שרוסיה כמדינה במשמעות של היום לא הייתה עד לפני 400 שנה, אבל... יש לזה שעדויות של מונגולים בארץ? כן. כן, איפה מצאת? תסתכלו, זה לא מומצא, זה מוכר, היו פשיטות מונגוליות בארץ, הם הגיעו לפה ועשו פה גם את היישוב היהודי וגם... לא יודע, מה זאת אומרת איזה? איזה פשיטות? כלומר, היו גלי פשיטות מתועדים של מונגולים בארץ. תסתכלו בוויקיפדיה. זה לא היה תקופת כיבוש מונגולי. אבל זה היה תקופה של חורבן. שבה באו מונגולים. זה היה מה שמונגולים עשו באופן כללי, זה כמו הכיבוש הוויקינגי. ברוב המקומות לא היה כיבוש ויקינגי, היה שוד ויקינגי, היה רצח ויקינגי, היה ביזה ויקינגית, אבל לא היה ברוב המקומות מדינה ויקינגית. שבאו חוץ מנגיד אנגליה. או אירלנד או משהו כזה. לא משנה, זה ממש לא זניח. בכל מקרה, לפחות בשיעור הזה. הכוזרים כן שיחקו תפקיד מאוד חשוב בהיסטוריה, צריך לדעת את זה. זה לא היה משהו שולי. הם ממש החזיקו חיץ בין אירופה לבין המוסלמים. עד כדי כך שבאמת כשוולדימיר קרסנסולנשקה חשב לעצמו לאיזה דת להמיר את הרוסים, אז הוא התלבט בצורה מאוד מסיבית בין היהדות לבין הנצרות. ובסוף הוא הכריע כנצרות בשביל שתהיה לו ברית אסטרטגית עם ביזנטיון נגד כוזר, נגד האלטרנטיבה של להמיר את כל הרוסים ליהדות כדי שתהיה לו ברית אסטרטגית עם הכוזרים נגד ביזנטיון. זו הייתה החלטה פוליטית נקודתית, חוץ מזה שהוא גם החליט שהיהדות היא קצת כבדה. לעומת זאת מלך הכוזרים חשב על זה והחליט שהיהדות היא דווקא סבבה. וזה היה 400 שנה לפני כן, וזה סיפור המסגרת של ספר הכוזרים. סיפור המסגרת הנקודתי הוא שמלך הכוזרים מחליט שחולם חלום. ובחלום הזה, טוב, אני לא אקרא לכם כי זה ייקח זמן, בחלום הזה מתגלה אליו מלאך ואומר לו, שמע, כל מה שאתה עושה זה טוב ויפה, הכוונה שלך זה אחלה, אבל אתה לא עושה את הדבר הנכון. וזה גורם למלך הכוזרים לחשוב שטוב, אז בואו נשאל אנשים מה עושים. אז הוא הלך לפילוסוף, הפילוסוף לא מצא חן בעיניו, הלך למוסלמי, המוסלמי לא מצא חן בעיניו, הלך לנוצרי, גם הנוצרי לא מצא חן בעיניו, הפכתי בסדר, הלך קודם לנוצרי ואז למוסלמי, ומהמוסלמי הוא הגיע לחכם יהודי. לחכם היהודי הוא הגיע רק מסיבה אחת. הוא הגיע לחכם היהודי בגלל שהמוסלמי והנוצרי, טוב, הוא הגיע למוסלמי והנוצרי בגלל שהפילוסוף אמר לו סתם זה היה חלום. אין באמת מעשה שהשם רוצה שתעשה, כי השם לא רוצה כלום. השם הוא מושג פילוסופי מופשט שלא יכול להיות לו רצון, כי רצון מעיד על חיסרון. אם הוא רוצה משהו, זה אומר שזה חסר לו, אז זה אומר שהוא לא רוצה. אלא הוא השלמות השלמה, וממנו משתלשל לעולם הזה, ואתה באמת צריך להיות שלם, אבל לא כי הוא אמר, אלא כי צריך להיות מאוד חכם, וזה אידיאל גדול. אז הכוזרי אמר לו שלא, זה לא מצא חן בעיניי, אני חלמתי על זה שצריך לעשות משהו ספציפי, ואתה לא ענית לי לשאלה, לכן אני אלך לנוצרי והמוסלמי. הנוצרי והמוסלמי, שניהם אמרו לו מה צריך לעשות, אבל כשהוא שאל אותם איך הם יודעים מה צריך לעשות, אז הם אמרו לו שככה הנבואה אומרת. וכשהוא שאל אותם ומי אמר שיש נבואה, אז הם אמרו שמה זאת אומרת, לא שמעת על יציאת מצרים, על קריאת ים סוף, על ניסי מכות מצרים וכו'. אז הוא אמר כן אבל זה לא שלכם. אז אמרו לו כן, אבל אנחנו מאמינים בזה וזה מוכח ואי אפשר להכחיש את זה. אז הוא אמר טוב, הבנתי, אוקיי, אם אני רוצה באמת לשמוע קצת פרטים על הנבואה, אז עדיף ללכת לעם ישראל. אבל לעם ישראל הוא הולך כדי לשמוע על הנבואה, לא כדי לשמוע על עם ישראל.
ואז הוא מסתבך קצת, כן? הוא נסחף בשיחה. אבל כשהחכם היהודי אומר לו ששמע, לא, הוא אומר לו כמה דברים, ואז הכוזרי נדהם, הוא אומר, רגע, זה אומר שתורתכם מחייבת רק אתכם? אז החבר אומר לו, כן. אז הכוזרי אומר, לא יכול להיות, די. ואז החבר אומר לו, כן, כן, ממש ככה. אז הכוזרי נדהם וכאילו רוצה להעיף לו סטירה וללכת, אבל החבר אומר, לא, חכה, אני אסביר. ואז הוא מסביר לו על מדרגות הקיום של האדם, של מדרגות המציאות, ואז הוא מספר לו שיש דומם, ויש צומח, ויש חי, ויש מדבר, ויש נביא. בשיעור הבא אנחנו נדבר על הזהות הגדולה הזאת שהוא עושה בין נביא ליהודי, כי הוא בא להסביר למה התורה היא דווקא ליהודים. אבל מעל האדם הוא שם נביא. וזה חשוב, כי בעיני היהדות זה באמת שלמות האדם. שלמות האדם היא להיות נביא. דרך אגב, בזה אין מחלוקת ביהדות בכלל. זה משותף לסכלתניים ביותר, ולמיסטים ביותר, ולמקובלים, ולפילוסופים, כולם מסכימים על זה. גם בשמונה פרקים לרמב"ם התכלית היא נבואה, גם אצל הכוזרי בוודאי התכלית היא נבואה, וגם בכל שאר הספרים. גם ביהדות באופן כללי. גם בתורת משה. ההוכחה לנבואה זה שוב אותו מעמד נפרד, כאילו רציונלי, או שיש באמת הוכחות שהייתה נבואה? שזה לא משהו של מציאות. ההוכחה גדולה לנבואה, אנחנו נגיע אליה, דיברנו עליה גם פעם קודמת, אבל זו הוכחה שצריך לפרוס, צריך לעשות על זה מהלך נפרד. נגיע לזה עוד רגע. דרך אגב, בשבילך במיוחד יש לי צ'פר בסוף השיעור, אם תתנהגו יפה ולא תשאלו הרבה שאלות, נגיע לצ'פר. כן. זו שלמות האדם, וזו גם תכלית האדם. כי התכלית שלשמה העולם נברא היא הדבקות בהשם. ולא קשה לראות את זה, ואנחנו נדבר על זה בסדרה על תורה ומצוות. לא קשה לראות שככה היהדות סוברת, והדבקות הזאת בהשם מושגת בעולם הזה באמצעות נבואה. וזה חלק מטענה עוצמתית ביותר של הכוזרי, כאשר הוא נשאל שאלה כבדה. כן, בפסקה ק"ד, במאמר ראשון של הכוזרי, אחרי שהוא שומע כל מיני דברים יפים על היהדות, אומר ליהודי, שמע, המוסלמים מבטיחים 72 בתולות, או 70 לפי גרסאות אחרות, וגנות מלאים בפרחים ופרפרים ומעדני עולם. הנוצרים הם הולכים קצת לכיוון אחר, אבל אצלם גם יש 7 ריקים, ומלאכים, ופרפרים, ופרחים, ומה שאתה לא רוצה. הוא מזכיר את ה-72 בתולות? לא, הוא אומר, הנה יהודי זולתכם, יותר חזקים ויותר שמנים מיהודיכם. יהוד במשמעות של לאן אתם מנסים הם מבטיחים יותר, זה לא... הם מבטיחים יותר. כן, לא, רציתי לדעת במקרה שכאילו אתה ציינת את זה, שכבר אז ציינת 72 בתולות. מה זה כבר אז? זה קוראן, זה לא... לא, זה לא קוראן. מה זה שזה קוראן? זה הסיפור, זה השתמשו. יש את זה בקוראן עצמו, ויש את זה הרבה בחדית'. בחדית' יש פיתוח. טוב, זה באמת מהות החדית'. החדית' הוא לא הרבה אחרי הקוראן. 200-300 שנה אחרי הקוראן זה נסגר. אבל כן, זה יסוד בקוראן, באסלאם, שהעולם הבא הוא עולם גשמי, שבו נהנים במיטב ההנאות הגשמי. זה לא... זה בלי מחלוקת. האישה עושה שם. גם האישה מקבלת 72 בתולות? קודם כל על האישה לא דיברו הרבה באסלאם, אבל אם כבר, אז האישה מקבלת... לא, האישה... לא, זה לא צחוק. האישה הצדיקה, המוסלמית, היא אחת מאותן 72, כי היא זוכה להיות אחת מ-72 בתולות של הצדיקים המוסלמים. לא נדבר על זה. כללו של דבר מסוכם על ידי הרמב"ם שהם שטופי זימה וטיפשים.
ככה, לא, את זה הוא אומר באותו הקשר. מה אנחנו חושבים על העולם הבא? לא כמוסלמים שטופי הזימה הטיפשית. את זה הוא כותב במורה במשנה תורה, שזה ספר גלוי לכל בארץ מוסלמית, זה די אמיץ. אומר לו החבר, יופי, אבל כל מה שהם מבטיחים זה אחרי המוות. אין בחיים מהם דבר, ולא דבר שיורה עליהם. אמר הכוזרי, טוב, לא, אני מדלג, 2 פסקאות, 3 פסקאות, אמר החבר, טוב, שמע, אצלנו זה לא ככה. אנחנו לא צריכים את העולם הבא. אצלנו יש נבואה. הוא אומר את זה בזמנים שלו, את הנבואה. נכון. אז מה יש? עוד רגע נגיד. עוד לא זה, לא זה. תכף נגיד. אצלנו יש נבואה. ובאמת אנחנו, וזה פסוקים מפורשים בספר הדברים, שמשה רבנו אומר, אני שהחוויה שדווקא את זה לא הבאתי, אבל לקח לי טיפה זמן לדפדף ולמצוא, אומר משה רבנו לעם ישראל, שבמעמד הר סיני, אתם ירתם את האש הגדולה, ובאתם אליי ואמרתם, דבר איתנו אתה, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות, כי ראינו, כי ידבר אלוהים את האדם, ויחי, ואתה, למה נמות? כלומר, עד עכשיו חשבנו שבאמת כדאי למות, בשביל להידבק בהשם. או לפחות, אם המטרה זה להידבק בהשם, אז כדאי למות. אבל עכשיו כשראינו שיש נבואה, אז אנחנו כבר לא צריכים למות. אז בואו נדבר איתו אתה, כי זה קצת מפחיד. אנחנו הבנו את הנקודה, עכשיו הבנו שאפשר גם בעולם הזה להיות נביאים, ועכשיו זה הכל בסדר. עכשיו הבנו מה התכלית בעולם הזה. ולכן אנחנו באמת לא מדברים הרבה על העולם הבא. כי זה פחות מעניין, אנחנו להפך מדברים על החידוש. החידוש הוא שאת התכלית הזאת של הדבקות בעולם הבא אפשר להשיג פה בעולם הזה. ודרך אגב, זה גם ההוכחה שמביא רס"ג באמונות ודעות, שזה הספר המרכזי שלו, לקיום העולם הבא. לדעתי גם כוזרי, אולי אפילו בלבד. כאשר הוא אומר שאתה רוצה לדעת למה יש עולם הבא, מה זאת אומרת? אם יש דבקות בהשם בעולם הזה דרך נבואה, אז לא קל וחומר שיש עולם הבא אחרי זה. אם יש דבקות בעולם הזה בהשם, אז בוודאי יש עולם הבא. זו הוכחה עמוקה שצריך לחשוב עליה. מה יש בעולם הבא שהוא משותף לנבואה? הדבקות בהשם. הנבואה היא המפגש בהשם. כל הקטע ביהדות של העולם הבא זה המפגש עם השם. העולם הבא זה הפלת המחיצות בינינו לבין השם. אבל על העולם הבא אנחנו נדבר בסדרת תורה מן השמיים, זה עמוק מאוד וזה מפתיע מאוד. זה באמת מפתיע מאוד מה שבאמת יש ליהדות להגיד על העולם הבא. בשבילי זו הייתה הפתעה גדולה כשלמדתי את זה. בספר הנפלא דרך השם. שמשום מה אני לא מוצא כדי לקרוא לפניכם קטע חשוב לענייננו עכשיו, אז אני אצטט מהזיכרון. אבל לשאול אם הקשר, אם זה התכלית שמושגת בעולם הזה, אז כבר... זה בדיוק מה שעם ישראל שואל. ואתה למה נמות? מבחינתנו, לא שואל. לא, אנחנו לא רוצים למות. אנחנו נגד המוות. היהדות לא אוהבת את המוות. היהדות מבשרת שבסוף מחה השם דמעה מעל כל פנים ובילע המוות לנצח. ולא יהיה מוות. זה מה שיש ליהדות להגיד בנושא המוות. בגדול. אבל על זה אנחנו נדבר בשיעור בסדרת תורה מן השמיים, בשיעור השני על המצוות, עם השכר והעונש, אז שם נדבר על זה. דרך השם? תודה. בדרך השם אומר רמח"ל בצורה מאוד מפורשת. כשהוא מדבר בפרק על העולם הבא, הוא מדבר שהמטרה שלנו בגדול היא להידבק בהשם. ובשביל זה צריך את עולם הבא, אלא שכדי להגיע לעולם הבא צריך את חיית המתים, ואז נגיע לעולם הבא באמת, ואז יהיה יופי טוב דבקות בהשם. של כל המציאות כולה. או לפחות כל מי שמגיע לו במציאות כולה. אבל, ואז הוא מגיע לעיקר הבא, זה מאמר קצר שנקרא מאמר העיקרים. משם הוא מדלג לעיקר הבא של הנבואה. הוא אומר, ותדעו לכם שהדבר הגדול הזה, בכל דור מישהו מגיע, יש אנשים שמגיעים לזה, שזה קודם כל הנביאים, ובקטנה גם צדיקים עם רוח הקודש.
עכשיו רציתי מאוד לקרוא לכם פסקה עמוקה מאוד וחשובה מתוך מידות הראייה של הרב קוק. אני לא בטוח אבל שנצליח לעשות את זה, ואני לא בטוח שזה יהיה חכם לעשות את זה עכשיו מצד הזמן שזה ייקח. מה אתם אומרים? לא חכם, אז אל תעשה. יאללה. לא שהיא באמת יפה, אבל אנחנו נדבר על זה. רק מה שנצטט מתוך הפן של מטרת ציטוט הפסקה, זה שהקשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, שעל זה נדבר עוד בשיעור על עם ישראל, מומשל לקשר בין איש ואישה, נכון? באיזה ספר למשל זה מומשל ככה? שיר השירים, וגם תשובה איזה לא, מתוך ספרי הנבואה, בכולם, בישעיה, בירמיה, ביחזקאל, בתרי עשר, בכולם. אוקיי, ספר, בכולם. לא, אז, זה, הבנתם שהתכוונתי לספר שזה כל הנושא שלו. לא, המשל של עם ישראל כרעייתו של הקדוש ברוך הוא, חורז את כל ספרי הנביאים, כולם. ולכן, דרך אגב, גם זה לא מפתיע שחכמים כשהם חשבו מה המשמעות של שיר השירים, הם הבינו שזו המשמעות שלו, חוץ מזה שהמסורת שזו המשמעות שלו. זה גם לא מפתיע, כי זה לא המקום היחיד בתנ"ך שמדברים על זה. ובשיר השירים יש כמה פסוקים שמדברים על, יש הרבה פסוקים שמדברים על געגועים, יש הרבה פסוקים שמדברים על תיאורים, יש הרבה פסוקים שמדברים על אהבה, ויש כמה פסוקים במהלך הספרים שמדברים על נשיקות. למשל, ישקני דודי מנשיקות פיו, כי טובים דודיך מיד. מה זה? אומרים חז"ל, ברור, זה נבואה. גם ברמת הפרט וגם ברמת הכלל. ברמת הפרט הספר הולך אחרי, שיר השירים הולך אחרי מהלך החיים של שלמה המלך. שלמה המלך זכה לנבואה 5 פעמים. בשיר השירים יש 5 שירים מרכזיים. כל אחד מהם מתאר את השיא שלו, זה אותה נבואה. וגם שיר השירים מתאר את כל מהלך ההיסטוריה של עם ישראל. והוא מתאר גם 5 מעמדים גדולים של נבואה. כי באמת מבחינתנו, הנבואה זה שיא החיבור עם הקדוש ברוך הוא. וגם על זה אין הרבה מחלוקת בין חכמי ישראל. גם המקובלים, גם הלא מקובלים, הסכלתניים ביותר, הרלב"ג, שהוא החכם, הסכלתן והקרוב ביותר לפילוסופים בכל חכמי ישראל, בהחלט מפרש ככה את שיר השירים. וגם המלבים, שהוא חכם מקובל וקשור לפילוסופיה, אבל מהצד הנגדי, המהלך המרכזי שאמרתי לכם כרגע הוא מהמלבים. אבל הוא לא צריך בשביל זה את המלבים. הרב קוק עושה את זה בלמהלך העדות לישראל. כל חכמי ישראל עושים את זה על שיר השירים, רק חלק עושים את זה בצורה יותר נסתרת וחלק עושים את זה בצורה יותר גלויה. ומהבחינה הזאת, למה אני מביא את זה? כדי שתרגישו קצת את עוצמת הטענה. כלומר, אנחנו באמת מתכוונים לזה, שהנבואה יהיה עיקר. עד כדי כך שכשאנחנו מדברים על הקשר עם הקדוש ברוך הוא במונחים האינטימיים ביותר, אנחנו מתכוונים לקשר עם הקדוש ברוך הוא בנבואה. אבל, ופה אנחנו מגיעים לקטע העצוב. נכון? הנבואה נגמרה. יש גם עוד קטע עצוב. הפסקה מתודית. במהלך המבחן היום אני חושב ששתיתי 8 כוסות. זה המבחן האחרון שלך? לא. ראשון? שלישי. טוב. 6. אמצע הדרך? אמצע הדרך? האמת שיותר לקראת השני שליש, כי הם לא שווים בגודל, עשינו שני גדולים, וזה היה הכי קטן. אני חושב שני גדולים והכי קטן, זה כמו בסוכה, שיש 2 תפנות וטפח. אבל שבבחינה מסוימת זה המבחן הכי מעניין.
מה נשאר לך? מה נשאר? חופה וקידושין, אבלות ונידה. אנחנו באמצע נידה, ויש עוד חופה וקידושין ואבלות. יש לך לגובות ולחתן? כן. בגדול זה הנדבכים היסודיים של פעילות רב קהילה בעצם. שבת, כשרות. בעבר מקוואות, היום זה לא רלוונטי באמת. שחיטה זה לא רבנות עיר. בעבר כל רב היה מתעסק עם שחיטה באופן אישי. היום שחיטה זה רב עיר צריך להבין בשחיטה, תכלס, כי בכל זאת המשחטות הן באחריות הכשרות שלו, כי רב עיר הוא זה שאחראי על הכשרות בעיר. לפחות הכשרות של הרבנות. אז הוא צריך כבר באמת להבין בזה, רב שכונה לא דורשים ממנו לדעת ממש שחיטה. שחיטה, טרפות, זה לא רק... שחיטה זה בקטנה. תכלס שחיטה זה לא כזה קשה לשחוט כמו שצריך. הקושי אחר כך זה לפסוק מה קשר ומה לא קשר מבחינת הלכות טרפות. ושבת אמרתי. מה אתה עשית? אני עשיתי שבת, כשרות ועכשיו מקווה. ויש עוד הרבה דברים מעניינים שהם רובם עברו לרבנות עיר, כי רחמו על רבני השכונה. מתי תסיים ללמוד את החופה וקידושין? אני אסיים הכל בעוד שנה וחצי. שנה ושלושת רבעי. אבל אם אתה עושה חופה וקידושין אתה מבחן, אתה יכול לפחות לחתן, או שאתה צריך את הכל לסיים כדי לחתן? את הכל. לא שווה. אבל יש כאלה שיכולים לחתן בלי שזה, לא? יש כזה דבר, זה קשה לעשות את זה, אבל בסדר, אני לא בוער לחתן. אתה לא חתן בספטמבר, חתן לתספיק. לא, אז אם ככה, אז אולי באמת אני שונה קצת. יפה. דרך אגב, שוב לא לקחתם כמעט הגיל. יש לו מסע, תביא את זה לפה. שאני לא צריך לשלוח תמונות בוואטסאפ של העוגיות אחר כך. יפה. אז זה כדי שימתיק לנו את הדיבור על זה שהנבואה נגמרה. אז זהו, אז קרה דבר נורא. הנבואה נגמרה. שלחתי לכם את הקטע בוואטסאפ מהמהלך של הרב אשכנזי. והטענה של הרב אשכנזי שם, שאותה מנסח הרב שרקי בתמציתיות, היא העדות המובהקת ביותר על סוף הנבואה, על זה שהייתה נבואה, זה זה שהיא נגמרה. כי זה שהיא נגמרה, זה משהו שהרגישו בהיסטוריה באמת. או שזה צירוף מקרים? נכון, או שזה צירוף מקרים, אבל כל דבר צירוף מקרים, אם רוצים. זה כלל גדול, ניתנה רשות להגיד שכל דבר צירוף מקרים. עכשיו, באמת, בהקשר של סוף הנבואה, בתקופה של סוף הנבואה, כל הרוחניות של העולם משתנה. בעצם העבודה הזרה הקדומה הופכת להיות מסטטוס של ברור, זה התרבות של כולנו, וככה חיים, וזה הדרך היחידה לחיות חיים של בני אדם, לעבוד עבודה זרה, הופכת להיות למשהו פרימיטיבי, שאנשים מתקדמים ממנו. התהליך הזה לוקח הרבה זמן. אבל היום ברור לכולם שעבודה זרה זה לא הכיוון. דרך אגב, היום זה כבר הפסיק להיות ברור לגמרי. היום חוזרים לעבודה זרה. באמת? כי היום גם חוזרים לנבואה. אבל על זה נגיד למה חוזרים לעבודה זרה? כאילו, במה אתה רואה את זה? זה שיש לך ישראלים שעוזבים את התואר שלהם בהנדסת חשמל אחרי שהם מסיימים אותו, ואז נוסעים למזרח וחוזרים לפה כדי לשכנע את כולם להצטרף לארי קרישנה, זה עבודה זרה. זה עבודה זרה עמוקה, לא במשמעות של זה, חוץ מזה שיש היום בארץ גם כאלה שממש מקריבים קצת קורבנות, מקטירים קטנות לאלילים פה ושם, יש כאלה דברים ממש, אבל... סביר שמישהו לוקח את זה ברצינות לפני 3,000 שנה. שמע, אבל הוא לוקח את זה יותר ברצינות ממה שלקחו, אבל הוא לוקח את זה יותר ברצינות ממה שלקחו את זה מעם ישראל ב-2500 השנים האחרונות. זה לא תנועה המונית. זה לא תנועה המונית, נכון. בינתיים זה לא תנועה המונית, אבל כמגמה יש את זה. לא. אחר כך. זה היה ממש הקדמה. עכשיו רציתי דווקא לדבר על זה שזה נגמר. כי באמת לפני 2500 שנה העסק נגמר. העבודה הזרה איבדה את הקסם שלה.
והתחילה ללכת אחורה. במערב הופיעה הפילוסופיה כהברקה, כמשהו פתאומי שצמח משום מקום. לא בדיוק משום מקום, אבל זה תוך 3 דורות עבר למצב שבו כל מה שהיוונים חשבו במשך 1500 השנים שלפני זה הפך להיות קשקוש פרימיטיבי, ואבותינו היו ממש הזויים, ועכשיו אנחנו צריכים קצת להתבגר ולהסתכל על העולם בצורה בוגרת יותר. זה קרה תוך 100 שנה, כאשר אפלטון ובעיקר אריסטו ותוך סוקרטס, ממנו אנחנו הרי אין לנו ספרים, יש לנו רק עדויות של מה אמר מאפלטון. אבל אריסטו יותר מכולם מדבר על כל הפילוסופים שהיו לפני סוקרטס כהזויים, במפורש. סוקרטס הוא האדם הנורמלי הראשון. כמו שאומר המהלך המפורסם, סוקרטס הוא בן תמותה, סוקרטס הוא... לא, אדם הוא בן תמותה, סוקרטס הוא אדם, מכאן שסוקרטס הוא בן תמותה. נכון, הסילוגיזם הבסיסי של אריסטו. למה? כי באמת סוקרטס הוא האדם הנורמלי הראשון. אז לכן הוא מובא שם כדוגמה. כי סוקרטס הוא האדם הראשון שחושב בצורה ישרה לפניו. כולם חשבו פה. לפניו כולם היו עובדי עבודה זרה. וסוקרטס כל לא היה עובד עבודה זרה, נכון? הוא אפילו מת על זה. אבל הייתה נבואה ללא בני ישראל? מה? הייתה נבואה למי שלא בני ישראל? זה שאלה עמוקה מאוד. על זה באמת אנחנו כי מדברים. אחרת אתה לא יכול להגיד שהוא עבודה זרה, כאילו, זה קצת חסר פה. למה? לא, עבודה זרה היא לא קשורה באופן ישיר להימצאות של נבואה, במשמעות הישיר של העניין. כלומר, אתה יכול להיות עובד עבודה זרה גם אם אין לך נביאים רגילים. זה כן, אבל מאוד קשור. הקשר בין נבואה לעבודה זרה. בעיני חז"ל הקשר הזה הוא קשר ישיר. כלומר, עם הסתלקות הנבואה, הסתלק גם מה שחז"ל קוראים לו יצר עבודה זרה. אתאיזם זה לא עבודה זרה? אתאיזם זה שאלה עמוקה. זה בכל מקרה לא עבודה זרה במובן הקדום של העניין בכלל. בהוראה שלנו, כאילו של כיום, איך מבינים את העתיד? מבחינת השאלה האם זו הדרך לעבודת השם, לא. וכל מה שהוא לא הדרך לעבודת השם בין יהדות העבודה זרה, בין אם זה אתאיזם, בין אם זה אתאיזם זה עבודה זרה. כן, אבל לא במשמעות של, כלומר עבודה זרה כן, אבל לא עבודת אלילים במשמעות הקדומה. אז כשאתה אומר נפלה נבואה, אין יותר נבואה, ואתה מקשר את זה לעבודת אלילים, לעבודת אלילים, אז כאילו אם אתה אומר שאין קשר, אז... יש קשר, לא אמרתי כן, לא, אבל מה הקשר? מה הקשר? כאילו... מה הקשר? הקשר הוא פשוט. בנבואה בסיס דיבור ישיר לבורא. באלילים גם זה לא הבסיס, ושנית אתה אומר שזה כאילו גם... לא, אוקיי, נכון, אתה צודק, אני צריך באמת... הקשר הוא קשר ישיר. זהו, אם אתה יכול ללחוץ שם על משהו כדי שאני לא אראה פשוט את כל התמונות האלה, זה קצת מראה. כן, זה יותר. זה כסף. תודה. הקשר הוא קשר ישיר. מה זה אומר שיש נבואה בעולם? זה אומר שהאלוהות מתגלה באופן ממשי. כל זמן שהייתה האלוהות התגלתה בעולם באופן ממשי, לנביאים באופן ישיר כדיבור, ולאנשים הפשוטים באופן ישיר כנוכחות אלוהית מוחשית. כלומר, בתנ"ך אין אתאיסטים. תחפשו. יש דברים שנראים קצת דומים לאתאיזם, נו. טוב, בסדר, אני אתגבר. נחשוב בשיעור הבא איך אני מבטל את הסיפור הזה. יש דברים דומים לאתאיזם, אבל למשל, אמר נבל בליבו, אין אלוהים. אבל אם מסתכלים על ההקשר, אז ברור שההקשר שם הוא, הנבל, אין לו אלוהים לבן אדם הזה. הוא מתנהג כאילו לא אכפת לו מה אלוהים אומר. כלומר, אתאיסט ממש, אחד שאומר שבאמת אין אלוהים בעולם, זה פשוט לא התנ"ך. הניסוח של הרב שרקי הוא שהנביאים מפרקים את כל המחסניות שלהם על עובדי העבודה הזרה, נכון?
זה הרי כל הנביאים כשהם באים לרדת על משהו הם יורדים או על חוסר מוסריות או על עבודה זרה והם תמיד שמים את זה ביחד. ואיפה כל האתאיסטים? למה הם לא יורדים עליהם? זה חלק מהיוונים מבחינתם, לא? כי לא היה, לא, כשהיו נביאים לא היו יוונים. היו יוונים אבל הם לא היו אתאיסטים. השורש של התפיסה הזאת, כלומר השורש של השכלתנות. זהו, אז הסגנון הפילוסופי השכלתני הוא התפתח על ידי יוונים באופן מקצועי. אבל האמת היא שהוא הופיע בכל העולם בעצם. כלומר האתאיזם, שורש החוויה של האתאיזם הוא שבאמת לא מרגישים את האלוהים. כלומר האתאיזם הוא רק המסקנה ההגיונית מהתחושה שלנו בתוך העולם הזה. כמו שהוא מופיע היום, כשאין בו התגלות אלוהית ברורה ונוכחת. וזה בדיוק העניין, כשהיהודי שואל את עצמו למה הוא מאמין באלוהים, נגיד כשהוא שואל את עצמו בספר הכוזרי, אז הוא אומר, טוב, אבותיי סיפרו לי, שאבותיהם סיפרו להם, שהם יצאו ממצרים. וכשהם יצאו ממצרים, אז האלוהים התגלה אליהם. והם האמינו לזה, והשתכנעו, והסכימו לקבל את התורה שהוא מסר למשה. אחרי שהם שמעו חלק ממנו בעצמם בהר סיני. ואני מאמין להם, וזה מה שיש. אבל אם היית שואל את החבר'ה שחיו אז, במה אתם מאמינים? אז הם היו אומרים, אני מאמין בהשם. אז זה שמוריד לי גשם, אז זה שמעניש אותי כשאני עושה שטויות, אז זה שמגן על עם ישראל במלחמות שלו. והיית אומר לו, איך אתה יודע שהוא קיים? אז אין לך כפה, כאילו, תסתכל. זה מה שעולה מתוך התנ"ך. כלומר, התנ"ך עצמו ממנו משתקף, זה המושג ההלכתי של משיח לפי תומו. מה זה משיח לפי תומו? מי שמדבר על משהו בלי ששאלו אותו על זה, אלא הוא מדבר על זה בספונטניות. כלומר, העדות הספונטנית של התנ"ך היא שהאתאיזם הוא בכלל לא פונקציה של במאגר הבחירות הרוחניות שיש לאדם לבחור. אתה יכול להיות עובד עבודה זרה, אתה יכול להיות רשע. מה זה רשע? רשע זה מי שיודע שיש אלוהים, אבל הוא לא שם עליו, הוא לא כופר, הוא לא שם עליו. זה רשע. זה לא סוג של כפירה? לא. כופר הוא מי שאומר אין אלוהים. רשע אומר האלוהים הוא חלש, הוא ישן. זה לא... טוב, אני מתכוון האלוהים הספציפי, כאילו שלנו? גם יכול, זה גם יש בתנ"ך, כלומר, האלוהים שלכם הוא בכלל לא קיים, אני מאמין באלוהים אחר. זה הרי מה שקורה בכל התנ"ך, כלומר, את בורא שמיים והארץ, את אלוהי ישראל, היו הופכים לעוד אחד מהליגה המקומית. כלומר, יש את זהוס, הוא רחוק, הוא בבית אחר, הוא בבית באירופה, ואנחנו משחקים מול בעל ומול אשתורת ומול כמוש ואלוהי צידונים. ואז השאלה, מי אצלנו נצח יותר? גם היו סינתזות יפות כאלה, למשל בשומרון, מצאו בחרסי שומרון, יש חרס שמוקדש להשם בארבע אותיות, והשרתו. וזאת השרתו? זאת ההשערה שלו. זה יפה, כן, זה ממש לא בסדר מצדו, כן, זה ממש מבחינת חבר זה לא קיר. כן, הוא הזיז את בעל הצידה, ולקח את ההשערה. כלומר, פשוט, מה הרעיון? בתיאולוגיה, בפנתיאון הכנעני, אז כמו שאצל היוונים יש את זהוס ויש את האישה המרכזית שלו, ועוד 15 אחרות, אז גם אצל הכנענים היה את בעל ואת ההשערה. אז אנחנו יהודים, אז אצלנו בעל יצא החוצה, נכנס במקומו השם, וזהו, וזו תפיסת היהדות שלנו. כשהנביאים יורדים על אלה שעד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים. אם השם הוא אלוהים, אז תעבדו את השם, ואם הבעל הוא אלוהים, אז תעבדו את הבעל. זה מה שהם מתכוונים. אתה לא יכול לשלב את השם ולשים אותו בתוך המשפחה של בעל. זה לא עובד אצלנו ככה. אבל הם חשבו שזה כן עובד. אבל לא בגלל שהם היו כופרים אתאיסטים, אלא בגלל שהם לא רצו לקבל את כל המורכבות של התפיסה הישראלית.
הם הסתפקו בתפיסה האלילית הרגילה, שגורסת את זה שהאלוהים מתגלה ממש בעולם, ואנחנו קרובים אליו, רק שהוא לא מבקש כל כך הרבה. וגם, הוא הרבה יותר קטן. אין אחד שעומד מאחורי כל המציאות והוא אחראי על הכל. יש פשוט את זה שאתה בוחר להיות חבר שלו. כי הוא במקרה גם זה שעכשיו קרוב אליך והוא מחליט. כלומר, זה לא חכם להיות, בתפיסה האלילית, כלומר, זה לא חכם להיות חסיד של אל שהוא גר רחוק. כי הוא לא יציל אותך מול אל שגר קרוב. כמו הסיפור המופלא על הארמים שבאים להילחם עם עם ישראל. ואז הם אומרים, הארמים מגיעים ונלחמים איתנו פעם אחת בהר, ואנחנו מנצחים, ואז פעם שנייה הם באים ואומרים, טוב, אנחנו נלחם איתם במישור. האלוהים שלהם הוא חזק בהר. צריך לנסות משהו אחר. אז השם שולח נביא לאחיו, אומר לו, שמע, לא מגיע לך בגרוש שאני אעזור לך. אתה כולך רשע מרושע. אבל, בגלל שהם אומרים שאני חזק רק בהר, אז זה מביך כבר. אז אני אעזור לך גם במישור. אז זה התפיסה. זו התפיסה האלילית הרגילה. היא רחוקה מאוד מהתאיזם. אבל היא גם רחוקה מאוד אבל היא כל כך מגוחכת, שזה בדיוק מה שאנחנו אומרים כיהדות. היא עד כדי כך מגוחכת שלא יכול להיות זה ממש מעליב וצלם אנוש להגיד שהיא כל כך מטופשת. אלא שבאמת הם הרגישו את זה. זה פשוט להתפתח, כמו שהמדע אז היה מגוחך. והאמינו שיש לאדמה אש, מים, רוח ואדמה. אף אחד לא האמין שיש אש, מים, רוח ואדמה כמדע. זה פיקציה מודרנית. זה גם באמת עבד, זה לא סתם שהם האמינו בזה וזה לא עבד. לא, אש, מים, רוח ואדמה זה לא היה... לא, האלים. כן, זה קצת מחלוקת, אבל זה בתכל'ס זה עבד. גם התלמוד דרך אגב מעיד על דברים כאלה, עוד בזמן התלמוד אפילו שעובדים. אבל אש, מים, רוח ואדמה זה מודל תיאולוגי. זה מודל רוחני. מבחינת המדע שלהם הם היו חבר'ה רציניים. היה להם מדע רציני, פשוט רובו נחרב בתקופות של הברבריות. אז אולי מחוסר אינטליגנציה, זה מה שהיה להאמין שיש אלוהים, הרבה אלוהים. זה פשוט לא מספיק מחזיק מעמד. זה באמת מה שאנחנו הורגלנו להאמין בו, זה באמת מה שהמערב פיתח כתפיסה של העבר. אבל זה לא כל כך מחזיק. כי הם היו מאוד רציניים בהתפתחות שלהם, גם ברוחניות שלהם, גם בטכנולוגיה שלהם, גם במדע שלהם. ועם זאת, הם היו ממש עובדי עבודה זרה גמורים. אבל לא ברוח. אז כאילו, אתה יכול להתפתח בתחום אחד, או להתפתח בתחום אחר. אין איזה סתירה, כאילו. אתה יכול לתכנן פירמידה מצד אחד, מצד שני להאמין שיש אל השמש. למה לא? זה נכון, אלא שזה לא כל כך הגיוני, אם חושבים על זה. יותר הגיוני להגיד שהם כן היו רציניים ברוח, אם הם היו כל כך רציניים בכל דבר. כאילו, גם עכשיו זה כל העולם המערבי. להתפתח מאוד מבחינת המדע. מבחינת הרוח, כאילו, לא ממש נגיד, הם יותר מאמינים, לא יודע מה, ההדוניזם, או לא יודע מה, קפיטליזם, כל מיני דברים כאלה. קשה להגיד את זה, ההגות המערבית היא דבר מפואר. למה אתה קורא הגות? כאילו, סעי ארצות הברית, אתה חושב שזה הגות מערבית, או לא יודע מאירופה? הם לא חיים את זה, זה רק דיבורים. זה בדיוק מה שאתה אמרת שיעור שעבר, סע לישראל ותראה שהם עובדי עבודה זרה לפני 2500 שנה. זה אומר משהו על הרוח האמיתית שלהם. המערב לא מתבטא דווקא בהמבורגר, הוא מתבטא באמת בקאנט ובהגל ובפוקו ובדרידה, נכון? אבל זה לא מספיק לדבר, צריך גם לעשות. זה נכון, ככה עם ישראל באמת חושב. לא, אין בעיה עם באמת כל מה שקאנט ואמרו שם כל האנשים. לא, אבל יש בעיה, אנחנו בעיקר, כשאנחנו לא מסכימים עם המערב, אנחנו יותר לא מסכימים עם קאנט מאשר אנחנו לא מסכימים עם ההמבורגר. כל תרבות נמדדת לא בהמונים, אלא באליטות שלה. זה נכון שבמערב יש פער קיצוני, היהדות ממש יש לה אלרגיה מזה. דרך אגב, זו האלרגיה שהייתה ליהדות מהיוונים. כי היוונים היו אלופים בלדבר, ובפועל הם היו עסוקים כל מה שהם היו עסוקים בו. לא תפרק. אני מניח שאתם מבינים לבד למה אני מתכוון, אבל... ואנחנו מאוד התרגזנו על זה, כן? שהם מדברים הרבה, אבל בפועל הם בשפלות
הערכים. בעם ישראל אנחנו תמיד לא אהבנו את העניין הזה. ובמערב זו מחלה קבועה. המערב הוא חזק בלהפריד בין ערכים למציאות. יותר חזק מתרבויות אחרות. מצד שני, אי אפשר לקחת מהמערב את גדלות הרוח. הישגי הרוח האנושית הגדולים היו במערב לא פחות מהישגי הטכנולוגיה. מה זה הישגי הרוח? מה אתה קורא אותם כאן? קאנט הוא אחד. כל הפילוסופיה צמחה במערב. כל הפילוסופיה היא... אתה אומר גדלות הרוח, פתאום אתה מתקדם עד לקאנט. כאילו גדלות מערב זה גם... לא, קאנט הוא הדבר האחרון ממש. זה נכון. קאנט הוא חבר שלנו, כאילו, בדורות שלנו. אבל כל הרוח המערבית זה דבר גדול. עובדה שעם ישראל מאוד התרגש מזה. וגם הערבים, וכולם התרגשו מזה, כי היה ממה להתרגש. זה באמת היה דבר גדול. וזה עדיין דבר גדול. אלא שזה לא הדבר הנכון. זה בדיוק מה שאמרתי בשיעור שעבר, שעומק הוא עדיין לא ערובה לנכונות. אנחנו לא טוענים שהגויים הם שטחיים, אנחנו טוענים שהם טועים. איך הגענו לזה? נשמע פשוט חזרה לחדד, שאלה של את הנבואה מול אלילות, כלומר, אתה אומר שהם הרגישו את נוכחות הבורא, אז למה הם היו אלילים? כי זה בדיוק היופי. סתם טעות כאילו. לא, זה בדיוק היופי. הם הרגישו את נוכחות האלוהות, לא את נוכחות הבורא. ההבנה שמה שמרגישים, כי מרגישים את זה בגילויים מפורדים. אתה מרגיש את האלוהות ברוח, ואתה מרגיש אותה באש, ואתה מרגיש אותה בברק, ואתה מרגיש אותה... לא, זה חושי. לא, רגע. גם אנחנו רואים ברקים ואש ורוח. גם אנחנו מפחדים כשיש רעם חזק, כשאנחנו ילדים קטנים. אבל הם הרגישו משהו אחר, הם הרגישו שזה גילוי אלוהי, הם הרגישו אלוהות מתגלה בזה. וזה בדיוק מה שאנחנו לא מרגישים, אי אפשר לדבר על זה, אבל אי אפשר להרגיש את זה, כי אנחנו באמת לא מרגישים את זה. מה שהם הרגישו אנחנו באמת לא מרגישים, זה הטענה של היהדות. אז יש פער בהרגשה, כלומר... כשהם ראו ברק, הם ראו את, לצורך העניין, הם ראו את זהוס זורק ברקים. לא שהם ראו דווקא את זהוס ממש בעיניים, אבל כשהם הסבירו אחד לשני מה הם ראו, זה היה מאוד הגיוני להגיד שיש שם את זהוס שזורק. לא כי זה הייתה התרגום שלהם לחוויה מפחידה, וזה היה המודל המדעי, כמו שהמערב אומר, שזה בעצם היה פשוט המודל המדעי שלהם למקור הברקים. אלא כי הם הרגישו שמתגלה פה אינסופיות מסוימת, מתגלה פה כוח רוחני, חוץ מזה שזה שרף לי את העץ ופגע לי בעפיפון. לעומת זאת, אז אתה לא שואל, כלומר, הם הרגישו את החוויה של הבריאה, האלוהות. כן, הם הרגישו את החוויה של האלוהות. כן היה איזשהו מודל, הם לא הרגישו איזשהו מעשה, אחרת אם הם היו מרגישים את הנכון, הם היו מרגישים את אלוהי ישראל. לא, זה כל העניין. הדבר המפתה בשלב של העבודה הזרה היה להרגיש את האלילים. כי מה שמורגש זה פירוד. כשאתה פוגש את הברק, אתה פוגש רוחניות מסוג אחד, וכשאתה פוגש את האש, אתה פוגש רוחניות מסוג אחר. והדבר המפתה הוא להגיד שיש את הברק ויש את האש, והם מתחרים אחד בשני, והעולם הוא זירת מלחמה אחת גדולה של רוחניויות מסוג שונה. והבשורה הגדולה של אברהם אבינו הייתה, שלא, מאחורי כולם עומד אחד. זה לא היה ברור מאליו. זה להפך היה קשה להרגיש את זה. ובאמת עבודת השם, במקרה הזה, היא גם הרבה יותר קשה מבחינת הפיתוי, כי עבודת השם, של לפגוש את השם, היא בעלת תביעות מוסריות על האדם. כי כשהשם, באמת כשאברהם אבינו הבין שהשם הוא אחד, ושהוא עומד מאחורי כל המציאות, והוא אמר, טוב, אז עכשיו אני אחכה שהוא יגיד לי משהו, ואז השם אמר לו משהו, אז הוא אמר לו דברים קשים, הוא ביקש ממנו דברים לא פשוטים. ועדיף בלי זה, זה לא כיף. האלילים שאותם הרגישו הגויים, לא ביקשו מהם שום דבר קשה. כלומר, כדי לעבוד את הבעל ואת העשרה, היה צריך לעשות אורגיות. זה גם לסחוף את הבן הראשון. זה נכון, אבל הם הרגישו עם זה טוב. כי מבחינתם זה ממש... מה זה טוב? מה זה קשה?
זה כן קשה לבן אדם לשרוף את התינוק שנהרג גדולה. זה קשה, אבל זה גם קשה בצורה לא מאוזנת. כלומר, זה פורקן נפלא לאכזריות גדולה. ואכזריות לצערנו... זה התינוק שלך? לא, מה זאת אומרת? זה שזה אכזריות גדולה זה ברור, נכון? כן. זה שיש אכזריות גדולה בתוך האדם זה גם ברור. עכשיו, זה נכון שזה לא משהו אינטואיטיבי לעשות לכאורה, אבל זה גם לצערנו משהו שכן, נותן דרור ליצרים מאוד אפלים ומרשימים בנפש האדם. שזה מקצוע גדול של העבודה הזרה. לתת דרור, לתת גושפנקה רוחנית עמוקה ליצרים. עכשיו, נכון שזה היה בזה גם ביטוי של אידיאליזם, כי בסופו של דבר הנשמה היא כן מתבטאת באידיאליזם רוחני. אלא שהאידיאליזם הרוחני הזה הוא מעורב באופן עמוק מאוד, וזה משותף לכל העבודות הזרות, עם פורקן יצרי. פורקן של כל מיני יצרים. אכזריות, תאוות, וגם יצרים של רוחניים. היהדות בתחום הזה היא דווקא בדיוק ההפך. אנחנו לא עסוקים בפורקן יצרים, אנחנו עסוקים בעיקר בכיבוש היצרים. וההכוונה הממוקדת מאוד שלהם למה שהשם דורש בכל שלב. זה אם אנחנו עושים את זה טוב. אז זה קשה. אז כל התחושות האלה בשביל ליצור איזשהו פיתוי, מה הן משרתות בעצם? לא, אז מה... אז מה צריך כל התחושות הרוחניות שמושכות אותך לטעות וכל זה? יפה, זו שאלה טובה. כי באמת השם ברא את העולם, כדי שנבחר בטוב מתוך אופציה של רע. אבל חוץ מזה זה גם הטבע, כלומר, היצרים הם... כלומר, יצר העבודה הזרה היה פשוט המקבילה הרוחנית של יצר המין בתחום היצרי. זה היה אותו דבר, כלומר, כמו שיצר המין לא מושך אותך דווקא לדבר הנכון, אלא למה שמפתה. ככה גם יצר העבודה הזרה, בעוד שהוא שירת את הרצון של האדם להידבק בעוד שהיסוד שלו, הרצון של האדם להידבק באלוהות, הביטוי שלו הוא ההידבקות של האדם בעבודה זרה. וזה הכישלון הגדול של רוח האדם, בעצם, עד שבא אברהם אבינו. עכשיו, כשנגמרה הנבואה, אז התחיל האתאיזם. ובתוך האתאיזם התחילה כל הרוחניות האנושית החדשה. עכשיו? אתאיזם לא מיד, אבל דרך אגב גם מיד. כלומר, מיד הופיעו ביוון גם כיוונים ממש אתאיסטיים. וגם בעם ישראל, דרך אגב, הופיעו דברים כאלה. די מיד. ואם כי בעם ישראל זה לקח באמת יותר זמן. היוונים עלו על הגל מהר יותר, בתחום האתאיזם. לאתאיזם יש להם כישרון. מי זה אתאיסטי ביוון? זה לא אפיקורוס דרך אגב. נכון. אבל היו להם גם פילוסופים ממש אתאיסטים. אני לא זוכר, אחד מהקדמונים ממש היה ממש אתאיסט. שכפר ממש בכל האלים, לגמרי. והיה מטריאליסט במשמעות המודרנית שלו. איך אנחנו יודעים שקודם פסקה נבואה ואז לפילוסופים, ולא שבאו פילוסופים ואז כדי להתעמד איתם, אבל לא נבואה פסקה לפני 50 שנה, לכן אנחנו לא יכולים להתווכח איתם. טוב, קודם כל אנחנו באמת לא פגשנו אותם. הפילוסופים באמת פגשנו משהו משמעותי מהפילוסופיה מאות שנים אחרי זה, ככה שזה בטוח לא היה בגלל שהתרגשנו מהפילוסופיה. חוץ מזה, הפילוסופים זה רק אחד. כאמור, שיטות רוחניות חדשות צצו בכל העולם במקביל. באותו זמן ממש. וחוץ מזה, זה שהנבואה פסקה, זה פשוט נראה בעליל מתוך הרציפות התרבותית שלנו. כלומר, עד אז יש נבואה, ואחרי זה אנחנו כבר לא מייצרים נבואה. הנבואה נגמרה כי אנחנו פשוט הפסקנו להתנבא. הנביאים האחרונים אומרים שהנבואה נגמרת, ואז אחרי זה היא באמת נגמרת. אחרי זה מתחילה יצירה אחרת לגמרי של עם ישראל. מתחילה התורה שבעל פה, מתחילים חיים הלכתיים במשמעות שאנחנו מכירים אותם היום. זה יש. נבואה אין. כלומר, באמת אין. אין לנו... יש מעבר חד מאוד בצורת היצירתיות של עם ישראל. עכשיו, זה לא שלא רצו. היו אנשים שהמשיכו לכתוב ספרים שנראו כמו ספרי נבואה. אבל זה כבר באמת לא שכנע. וזה גם באמת לא היה אמיתי. מה המאפיין של נבואה? כאילו, איך אתה יודע שמשהו הוא נבואה ולא סתם סיפור טוב, יפה? בקריטריון שלנו, מה שהוא ספר שמייצג נבואה הוא מה שבתוך התנ"ך.
ודרך אגב, היו ספרים אחרים, הרבה ספרי נביאים, שלא הכניסו לתוך התנ"ך. כי לא היה צריך אותם לתוך התנ"ך. התנ"ך הוא, יש לו מאפיין, טוב, על התנ"ך אנחנו נדבר בסדרה על התנ"ך, אבל המאפיין היסודי של התנ"ך הוא שהתנ"ך הוא נבואה, שחכמי ישראל בתקופת סוף הנבואה החליטו שהיא מה שצריך בשביל כל הדורות. ומה שלא צריך בשביל כל הדורות לא נכנס לשם. הם היו מאוד מאוד סלקטיביים. היו הרבה מאוד ספרי נבואה אחרים. זה דרך אגב באמת מביא אותי למשהו ששכחתי לצטט. בתפיסה היהודית כמה נביאים היו לעם ישראל? כמה נביאים יש בתנ"ך? אם סופרים אותם אחד, אז מגיעים למשהו כמו 100. אבל יותר דמויות שהן מוכרזות כנבואיות. אם מדברים על אלה שכתבו ספרים שהתנ"ך מעיד עליהם, אז אנחנו מגיעים ל-54. מתוכם 46 נביאים ו8 נביאות. ככה חז"ל מסרו. אבל, ואז התלמוד אומר, רגע, אבל יש לנו עדות ברורה שנביאים בעם ישראל היו כפליים כיוצאי מצרים. כמה זה? מיליון 200. יותר לכיוון 5 מיליון. 5 מיליון. יוצאי מצרים היו 2.5 מיליון בעצם. לפחות. כאילו 600,000 גברים שיש להם 600,000 נשים, ויש להם לפחות 2 ילדים. אוקיי. אז זה מגיע ל2.5 מיליון ממש. דרך אגב זה לא 600,000 גברים, אלא זה 600,000 גברים מגיל 20 עד גיל 50. כך שהיו הרבה יהודים ברוך השם. ואומרים חז"ל שלאורך כל תקופת הנבואה, מיציאת מצרים עד חתימת הנבואה, היו מיליוני נביאים. נו, אז אם יש 55, אז למה, או שיש 55 או שיש 5 מיליון. מה אומר התלמוד? יש 5 מיליון. לא, 55 זה מתוך כל 5 מיליון, זה אלה שכתבו ספרים, שהיה צריך לכל הדורות. היו הרבה יותר נביאים שכתבו ספרים, היו עוד הרבה יותר נביאים שלא כתבו ספרים, אבל מתוך כל הנביאים שכתבו ספרים, אלה הנביאים שכתבו ספרים שאנחנו צריכים לנצח. ומה עם כל שאר הספרים? לצערנו הם נאבדו לנו בדרך. יש לנו בתוך התנ"ך עצמו לפחות 50 ספרים שנקובים בשמות שלא נמצאים בידינו, מה לעשות? תתן דוגמה נגיד. לא יודע. למשל עידו הנביא כתוב שהוא כתב ספר. אם אתה רוצה לקרוא, כתוב שם בהפניה. אתה רוצה, וחוץ מזה, אתה רוצה לדעת מה עוד עידו אמר, לך תקרא מה הוא כתב בספר שלו. מה לעשות? זה, אתה לוחץ על הלינק ואתה מקבל 404. page not found. עכשיו, למה זה? כל הבאסה, כי הגויים שרפו לנו, כי היה לנו היסטוריה קשה. תכלס. באיזה שלב זה נשרף? אחד השלבים. עיקר חוכמת הנבואה ועיקר המסורת שלנו עבדה בחורבן בית ראשון. זה היה עיקר החורבן הרוחני הגדול. אבל גם אחר כך לא היה חסר. גם בזמן בית שני עוד היו הרבה מאוד ספרים והרבה מאוד מסורות לקראת סוף בית שני שנעלמו לנו. גם בתקופת הגאונים עוד היו מסורות עמוקות שנאבדו לגמרי בתקופת הגאונים, למרות שכבר הרוב היה כתוב, גם בתקופת הגאונים עוד היו מסורות מפורשות שהלכו לנו לאיבוד עם חורבן קהילות הגאונים. תן לנו היסטוריה קשה. באמת. ושוב חרגנו. כן, הרוחניויות האנושיות שקמו אחרי סוף הנבואה זה רוחניויות פילוסופיות. מהם בצורה דתית יותר ומהם בצורה פילוסופית יותר. כאשר מה שמשותף לכולם זה זה שהאלוהים לא מדבר, אלא אנחנו אומרים לגביו מה אנחנו חושבים. ובעם ישראל קמה גם פילוסופיה דתית. יש ספרים כאלה, נכון? הנה למשל אחד. יש מורה נבוכים,
יש אמונות ודעות של הרס"ג, יש אמונה רמה של הרעב"ד, יש ספר ישראלי, ויש ספר מקור חיים, ויש מאות ספרים, ממש מאות ספרים שמתוכם עשרות הם ספרים מרכזיים, שהם ספרי פילוסופיה דתית פרסה. כלומר, ממש ניסוח פילוסופי של עיקרי האמונה היהודית, ודיון על זה. האם האלוהים הוא יותר יודע, או שהוא פחות יודע, האם הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים, האם הוא יכול להרים אבן שהוא לא יכול לברוא, האם הוא יכול לברוא משולש שסכום הזוויות שלו לא 180. הרמב"ם שואל את השאלה הזאת ביחד עם שאלת האבן. מה התשובה? אתה לא... שאלה טובה, נכון? הרמב"ם אומר שזו שאלה משעממת מאוד. הוא אומר שזו שאלה שהיא לא רצינית, כי היא פשוט שוברת את גבולות הלוגיקה, זה לא מעניין. כי אם האלוהים יכול לעשות הכל, אז הוא בהגדרה לא יכול לעשות משהו שהוא לא יכול לעשות, כי הוא יכול לעשות הכל. זה כבר לא מעניין לשאול את השאלה. כי מה ששובר את הלוגיקה זה לא שאלה שאתה יכול לשאול. כמו, האם אלוהים יכול לברוא משולש שהסכום הזוויות שלו לא 180? אז למה לא? ברור שלא, כי זה לא יהיה משולש. אם אם הוא יכול הכל. משולש מרובע. כן, אבל בגבולות ההגדרות שהוא בעצמו נותן. כלומר, אם אתה הגדרת לעצמך שמשולש זה משהו שהסכום הזוויות שלו 180, אז אם הוא יברא משהו שהסכום הזוויות שלו לא 180, זה כבר לא יהיה משולש. כלומר, זה בעצם סתם כאילו משחק. זה אותו דבר, זה משחק בלוגיקה. אם הוא יכול הכל, כי בהגדרה הוא יכול הכל, אז זה אומר שהוא לא יכול לעשות שום דבר שהוא לא יכול לעשות, כי הוא יכול לעשות הכל. זה פשוט תחשוב, זה פשוט משחק בלוגיקה, זה משהו לילדים בכתגים. כלומר, הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים? כן, אבל שזה סתירה לוגית, אין לזה משמעות להיקש הזה. כי, שוב, אם אתה מגדיר אותו כמי שיכול לעשות הכל, אז זה נכון שהוא יכול לעשות גם את כל הסתירות הלוגיות שלך, כי הלוגיקה שלך היא מוגבלת. רק שמבחינתך זה בלתי נתפס. כלומר, מהבחינה הזאת, כן, הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים. ואז, רגע, אבל אם הוא לא יכול להרים אותה? לא, הוא יכול להרים גם את האבן שהוא לא יכול להרים. טוב, לאן הגעת בזה? לא שום דבר. חוץ מבאמת, טוב, זה, איך קוראים להם? החבר'ה במזרח מאוד אוהבים את העסק הזה. זה הרי בדיוק פרדוקסים. מה כל כך חשוב בפרדוקסים, בתורות המזרחיות? שהם שוברים לך את גבולות החשיבה. כלומר, אתה מתוודע דרכם לזה שאתה מוגבל בעצם. אבל אתה מתוודע לזה לאינסופיות של המרחב שאתה לא כל כך יכול להגיע אליו, אבל מצד שני עצם ההתוודעות שלך לזה שהוא שם, זה חשוב, זה באמת חשוב. אבל אנחנו פחות מתעסקים עם הפרדוקס כעיקר עיסוק, אבל זה די נכון, זה פרדוקס שהוא פותח פשוט את החשיבה לזה שהוא מבטא את מוגבלות החשיבה שלנו, ולא את מוגבלות האלוהים לברוא אבנים. זהו, אז מה כל הקטע הזה של העיסוק בפילוסופיה דתית? אמרנו שאצלנו הנבואה זה המרכז, ושכל הפילוסופיה הזאת זה קטע יווני. אז זה לגיטימי או לא לגיטימי? כל הסיפור הזה. לחשוב, כן. להתעסק עם פילוסופיה דתית, ממש. להתחיל להגדיר עיקרי אמונה, אנחנו אומרים שככה מותר להאמין, ככה אסור להאמין, זה מה שנכון להגיד לגבי אלוהים, זה מה שלא נכון להגיד לגבי אלוהים, לעשות מזה. ברמב"ם יש 18 פרקים בערך במורה נבוכים חלק ב' שעסוקים בהוכחת קיום האלוהים. אחר כך יש לו 20 פרקים שבהם הוא דן בשאלה האם הוא יותר יודע או יותר, מה היחס בין הידיעה שלו לבין הרצון שלו, ואיך בדיוק הם מסתדרים ביחד. זה הדבר השני הטוב ביותר. בהיעדר הדבר הראשון הטוב ביותר. למה אני הולך רחוק? הרי יש לי סימניה שעשיתי במיוחד. החוכמה באה לאמת את הנבואה. למה אתה מתכוון? כלומר, זה שאתה נבואה, אתה יודע חלק מזה, וזה נשמע בבשורות דוד, אתה רשאי לחשוב, בהינתן שאתה במסגרת ואתה לא שובר את זה, כי קודם כל יש לך את הנבואה. זהו,
אהבתי יותר את הסינתזה של מה ששניכם אמרתם, כי באמת כשאנחנו אומרים שזה הדבר הכי טוב בהיעדר, הדבר השני הכי טוב זה נכון, כי באמת אם אין נבואה אז אנחנו נאלצים ללכת לכיוון הזה. מצד שני, מה שאתה אומר זה גם נכון, כי הרי למה לא לחשוב אם אפשר לחשוב? השם נתן לנו שכל כדי שנחשוב, לא רק כדי שנקשיב. מצד שני... איך הנביא הבין את האלוהים? כלומר, איך הוא, אם אתה שואל נביא, מה זה אלוהים? אז זו שאלה מצוינת. זה לא שואל כי תמיד ננסח את זה ככה. שישעיה אומר, ויראה את השם יושב על כיסא רם ונישא, ושוליו מלאים את ההיכל. ואז אתה אומר לו, אבל לא אמרת שהוא נעלה הרי זה סותר את עיקרי האמונה של הרמב"ם. אי אפשר לראות אותו, ואין לו גוף, לא דמות הגוף וכו'. אתה לא מסכים עם זה? אתה שואל את הנביא. אז ישעיה אומר, בטח שאני מסכים עם זה, ברור שאין לו גוף, מה נראה לך? נו, ומה אתה אומר פה? לא יודע, ראיתי, ככה ראיתי, מה אתה רוצה ממני? זה דבר חשוב, שאליו אנחנו חותרים ב10 דקות הקרובות. אומר ישראל אלדד, בהגיונות נקרא, שזה ספר חשוב מאוד, דברי ביקורת קשים. התגלות האמת של אחדות אלוהים בורא עולם ובוחר בעמו ישראל הפכה להיות חוויית יסוד בעם ישראל. רק בימים של ביניים טרחו חכמי ישראל להביא לחוויית יסוד זו אישור מן השכל הפילוסופי. ותמיד לא מצורך פנימי כי אם מתוך מגע זה עם אלוהי נחר, והמה לא אלוהים, אף לא אלוהים אליליים, כי אם קטגוריות מעולם ההפשטה, שנעשו קטגוריים לעולם אמת האמונה. והתייצבו אותם חכמי ישראל להיות סנגורים, אלא שנסתבכו במשפט זה בסבך ראיות ועדויות ונימוקים. במקום זה חייבים היו לקום ולהודיע שאין הנאשם מכיר בסמכותו של בית דין זה של פילוסופיה ומדע. עכשיו, זה עוד הדין. אחר כך הוא אומר שכל הפילוסופיה הדתית זה הרכבה של מין בשאינו מינו. וזה כליים רוחניים גמורים, ושזה אסון רוחני טוטלי. אבל הוא עוד אומר את זה יחסית לעדינות. יותר חמור מזה אומר שבתאי בן דב. כשהוא מנסח את מה היחס שלנו לפילוסופיה הדתית, הוא אומר, ברוך שפטרנו מכל הפילוסופיות וחסד. תהליך הסילוף נמשך בדיוק זה 1000 שנים. ועל סף העת החדשה מסתבר שלא היה אפילו יהודי אחד בעולם שלא נפגע בו. למי הוא מתכוון? אבי הפילוסופיה הדתית בעם ישראל, והוא רס"ג, רבנו סעדיה גאון בספרו אמונות ודעות. אז הוא סופר ממנו 1000 שנים עד לתהליך מועד כתיבת הספר הזה, ואומר שכל הסיפור הזה זה 1000 שנים של סילוף אחד גדול. ושזו טענה כואבת. לא פשוטה לעיכול. גם הם ברור שזה לא... זה לא זה. זהו, אז השאלה באמת ברור, לא ברור, זו שאלה לא פשוטה. עכשיו, האם זה נכון או לא נכון, זו שאלה באמת לא פשוטה. הדבר הכי קל להגיד זה מי הם בכלל, סתם טיפוסים. היו חילונים 10 שנים לפני שהם כתבו את הספרים האלה, שניהם. מי הם שהם יגידו על אבות הרוח בעם ישראל שהם יצירי כליים שעושים הרכבות? אז הרב הנזיר העמיק יותר מהם, באמת, ולימד זכות. אבל לימוד הזכות שלו הוא לא לימוד זכות כזה עדין. אומר הרב הנזיר, הרכבת הפילוסופיה היהודית. זה פרק בהקדמת כל הדבר. לא, זה לא תגובה, זה מה שהוא חי בעצמו. נכון, בכלל זה אני אומר. זה ביחד. פילוסופיה יהודית, זה האמת אפילו אחרי. פילוסופיה יהודית משמעה הרכבה. מה זה הרכבה? זה כליים. הרכבת מחשבה עברית בצורה יוונית. ופילוסופיה, שם יווני הוא, המעיד על חוכמה יוונית, כהערת בעלי התוספות. אבל אחרי 2 פסקאות הוא אומר שזה לא בדיוק כך.
הפילוסופיה הדתית היהודית מושפעת מהפילוסופיה הכללית בצורתה, אך לא בתוכניתה, לא בתבניתה. לפילוסופיה היהודית רציפות מיוחדת. הייתי צריך לסמן את זה, אבל זה לא כל כך משנה. כשאני אומר את זה, אני אומר את זה כמעט כציטוט ישיר. הרב הנזיר בכמה וכמה הקדמות לכוזרי ובכמה וכמה מאמרים מנסח רעיון עמוק מן ים, והוא נשמע ככה. והוא מחובר מאוד למה שלחתי לכם בוואטסאפ, על זה שתורת הסוד היא שריד נבואה. אומר הרב הנזיר, הקבלה ותורת הנסתר שהיא מייצגת, והפילוסופיה היהודית, שתיהן נמצאות במרחק שווה מהנבואה. ושניהם תרגומים שלה, אבל שלה, לשפות אחרות. הקבלה, הנבואה נגמרה והתגלגלה לתוך מדרש. המדרש הוא השריד הישיר של הנבואה. המדרש כצורת ניסוח וצורת חשיבה. והמדרש באמת הפך להיות לשתי צורות של יצירה יסודיות בעם ישראל, שזה הנסתר, כאשר הספר היסודי של הנסתר זה הזוהר, שהוא בעצם מדרש מורכב, אבל המדרש הזה כבר משנה צורה, והוא לא דומה למדרשים הרגילים. ובצד השני, לפילוסופיה הדתית. כאשר גם פילוסופיה הדתית ביסודה היא סמוכה למדרשים. קראתם, אני מקווה, את התיאורים של הרב הנזיר עצמו, על מה הוא רצה לעשות עם הרוחניות של עצמו. הספקתם לקרוא משהו מהציטוטים? כן, לא מהגדרה שלו. כל האלה שבהם הוא מנסה ללכת למצוא נבואה, ושבהם הוא מנסה ללכת להתחבא במערה, שבהם הוא רוצה, שבהם הוא אומר שנמאס לו שפרת את זה במייל? בוואטסאפ, הכל בוואטסאפ. שבהם הוא אומר שדי, כמה אפשר להלעיט את הנשמה בנייר. עכשיו שתבינו, הרב הנזיר ידע להלעיט את הנשמה בנייר. הרב הנזיר קרא הרבה. וכתב הרבה, אבל הוא קרא הרבה. יותר ממה שהוא כתב. אי אפשר היה להתחרות עם האדם הזה באמת. משהו באמת... רציתי לקרוא לכם פסקונת קצרצרה, שמתארת את צורת האישיות. איך הוא מתייחס לאתגרים רוחניים. זה הלכתי, מה ששלח לה? לא, זה לא היה. זה בכוונה לא היה, רציתי, טוב, אתם רואים, לא הספקתי לשים סימניות. שמחתי על זה שזה מסומן אצלי בעיקרון. טוב, הציטוט הקטן הוא באמת, כלומר פשוט, שעוצמת הרוח של הרב הנזיר, איך הוא יושב ללמוד, ואז הוא אומר ככה. די, אי אפשר ככה. רק 5 ימים לא אכלתי שום דבר, וכבר אני לא מצליח להתרכז. גוף המוגבל. כן, הוא אומר, אני פשוט, חבל שאני לא מוצא, כי זה פשוט כל כך יפה לקרוא את זה, את הספונטניות הכנה הזאת של התסכול, כאילו, אני עסוק פה באיזו שאלה רוחנית עמוקה, אין לי זמן לשבת לאכול. רק 5 ימים לא אכלתי, וכבר זה מפריע לי. יש שאלות שלוקח יותר מ5 ימים של ריכוז רציף לפתור. זה לא עובד ככה, אי אפשר עם הדבר הזה. זה היה סוג הבן אדם.
והוא שם לעצמו למטרה, אחרי שהוא פגש את הרב קוק, לחדש את הנבואה. אחרי שהוא קרא את כל הספרים האלה, שבהם נאמר שהנבואה היא יסוד חוכמת ישראל, אז הוא החליט שטוב, יפה מאוד, אז צריך שהנבואה תחזור. ואז הוא הקדיש את החיים שלו, דרך אגב זו תמונה שלו. זה הרב הנזיר? כן. הוא לא יסתפר. יפה, זה אפילו קשור לשם שלו. מה, נזיר? נזירים לא מסתפרים? כן, נזירים יהודים לא מסתפרים. הוא גם לא שתה יין. הוא גם לא שתה יין, והוא גם לא אכל ענבים. והוא קידש על מיץ תפוזים. והוא עשה מה שנזירים עושים, חוץ מזה הוא גם היה צמחוני. וגם לא לבש בגדי אור, והכל כחלק מאותה מגמה. הרב קוק היה... הרב קוק לא היה צמחוני. הוא היה אוכל רק בשבת. כן, אבל זה פשוט, זה כל המקובלים עושים, הגדולים. שמה, אוכלים בשר רק בשבת? כן. זה ההנהגות של האריזה. לא לאכול בשר בכלל, זה הרב הנזיר. כאילו, גם לא בשבת הכוונה. כן. דרך אגב, לא להתבלבל. אם היה בית מקדש והיה צריך להקריב קורבן פסח, הוא היה הולך ומקריב קורבן פסח ואוכל קורבן פסח. זה ברור. לא? לא, זה ברור, כי הצמחונות שלו, וזה בדיוק כל הבשורה שלו, הצמחונות שלו היא מתוך היהדות, ולא היהדות שלו היא מתוך הצמחונות. היא מתוך היהדות והיא בתוך היהדות. היא תחומה על ידי היהדות. מה שמצווה מן התורה הוא מצווה מן התורה, ומה שהוא מידת חסידות הוא מידת חסידות, והם לא יכולים לבוא אחד על חשבון השני. כלומר, יותר נכון, הם כן יכולים לבוא, רק שהתורה היא על חשבון מידות חסידות ולא להפך. אבל מבחינתו זה היה מדרגה לנבואה, במפורש. המטרה שלו במשך 60 שנה הייתה להגיע לנבואה. להתנבא כאילו? כן. לא בשביל עצמו, אלא בשביל שהנבואה תתגלה. אוקיי. כדי שהנבואה תחזור לעולם. הוא ראה את זה כחלק ממהלך הגאולה, ועל זה גם צריך לדבר. והוא ניסה מאוד. עכשיו ראיתם בפסקאות שזה לא לגמרי לא הצליח. כן, בן אדם שאומר שאת הספקות הרוחניים שלו הוא פותר על ידי זה שהוא הולך לכותל, מתפלל, ואז מקשיב, ואז שומע תשובה, הוא לא בן אדם שעד כדי כך רחוק מנבואה. שומע תשובה בלב, וזה כל חמישי שהוא לא... שומע פסוק. שומע פסוק. וזה ודאי אצלו. הוא כותב, כלומר, הרב הנזיר היה אדם שהיה סופר שכלתן. מדען קפדן ביותר בכתיבה שלו. יש את הנושא הזה, נכון שכשיש איזה שם ספק, אז תפקים ספר תנ"ך, ואז יש איזה פסוק, ככה קברו נגיד את למד משהו שם. כן, אבל זה לא בגלל... זה של נבואה? לא. למה לא? זה סוג של אם כבר, קוראים לזה גורל הגר"א, אבל זה סוג של אם כבר רוח הקודש. זה לא, דרך אגב, מה שחשוב לדעת זה שאם אתה ואני נעשה גורל הגר"א, לא יצא מזה שום דבר. אנחנו לא נביאים. למה לא יצא מזה שום דבר? גם מי שעשה, גם הגר"א לא היה נביא. למה לא יצא מזה שום דבר? כי אנחנו לא הגר"א. רוח הקודש מעולם לא עזבה את עם ישראל, וזה באמת הטענה של הרב הנזיר. שהפילוסופיה הדתית בעם ישראל, וגם כל חוכמת ישראל, במיוחד הנסתר, הם כולם ביטויים נסתרים של נבואה שממשיכה לפעום בשקט בעם ישראל. על אש מאוד קטנה. אם הנבואה הייתה לגמרי מפסיקה, ורוח הקודש הייתה עוזבת את עם ישראל באמת היה נגמר. אבל הנבואה חיה בעם ישראל על אש קטנה. כל הגילויים של התורה בתקופה שהנבואה לא קיימת הם נבואה לייט, מאוד. בדרגות הולכות וקטנות לאורך הגלות, והולכות וגדלות בתקופה שלנו. והוא החליט שזהו, הגיע הזמן, צריך רק מישהו שימסור על זה את הנפש. הרב הנזיר היה טוב מאוד בלמסור את הנפש על פרויקטים, אז הוא החליט למסור את הנפש על זה. עד כדי שלב שבו הוא הגיע למסקנה שטוב, זהו, עכשיו, לקח חברים, 2, והם הלכו לוואדי כלב, הוא נחל ענתות, כדי להתנבא. הלך להם או לא הלך להם? לא כל כך הלך להם, בדרך הם כמעט מתו ברעב ובצמא, תפסו אותם ערבים, בנס הם ניצלו וחזרו הביתה. אז נס היה, חוץ מזה יצא מזה ניגון הנזיר, שזו מנגינה מאוד יפה של הרב הנזיר. באיזה גיל הוא מת? קרוב ל-90. קרוב ל-90?
וזה נזרם כזה? 72. ב-1972 הוא נפטר. הסיפור הזה עם ההליכה לוואדי קלט היה כשהוא היה בן 50. לא כשהוא היה צעיר או פוחז. אחרי שהוא כבר היה מקובל, אחרי שהוא... לא בגיל הנעורים השובב. זה היה בירדן. לא, זה היה לפני קום המדינה. זה היה בזמן המנדט. עכשיו, זה לא הלך לו. והוא הגיע מזה למסקנה שאותה רציתי להקריא לכם, רק שנדמה לי שהסימניה שלי נעלמה. זה ממש לא בסדר. באמת. הרב הנזיר היה איזשהו רב של איזושהי קהילה? יראה לך שבן אדם כזה יכול להיות רב של קהילה? לא יודע. לא, האמת שיכול להיות, אבל הוא לא היה רב של קהילה. אז אין סיבה לקרוא לו רב. כן, זהו, זה לא רב. הוא היה רב של תלמידים. זה כן, היו לו תלמידים. והוא היה רב שלימד בישיבה. מבחינה הזאת, כלומר, הוא מונה על ידי הרב קוק ללמד בישיבה. שלא. מבחינה הזאת הוא בהחלט היה רב. מצאתי. לא, אני פשוט התחבא הסימניה. המסקנה של הרב הנזיר מכל הסיפור הזה הייתה, הנבואה לא תתגלה בדרכי הבקשה של חיפושים ומאמצים של בכיות ושפיכות נפש ורוח בתפילות ותהילות במשמרות בלילה ובהתבודדות יומם במערות ובהרי השדה. זה כל אחד מאיתנו יכול להגיד. רק שהוא באמת ניסה את זה במשך 20-30 שנה. כי בדרך החוכמה והמדע, שזוהי הצורה הראויה לדור, להשמיע בה דבר אמת, לאמיתו, בבירור והוכחה, מתון מתון, להשמיע לאוזן, ולקרוא לאסירים דרור. וזה הוא אומר לעצמך, עסוק במדע ספרך כל הנבואה. זה ספר כל הנבואה. המסקנה הזאת היא מסקנה גדולה. זה לא מסקנה של ייאוש, אלא זו מסקנה של עשייה. אתם רואים שזה גרר אותו להמשך עשייה. דרך אגב, הוא לא התחיל את זה אז. את הספר כל הנבואה התחיל לכתוב עוד לפני שהוא הלך לחפש בהרים. אלא שבסוף הגיע למסקנה שזה באמת היה הדרך הנכונה מראש. כי באמת הנבואה שמתגלה בסוף ההיסטוריה היא לא הנבואה הראשונית, הקדומה, אלא היא נבואה שכוללת את כל הפילוסופיה וכוללת את כל ההישגים של השכל שהיה מאז. והיא סינתזה של כל ההישגים של הרוח האנושית שהתגלו דרך הפילוסופיה ושל כל ההשגות שהתגלו על ידי הנסתר, ועל גביהן היא מופיעה. ובעיקר היא מופיעה דרך הגאולה. בזמן הגאולה. על זה באמת ראוי לציין שהנבואה תחזור. עם ישראל מאמין במפורש שהנבואה תחזור, והנבואה במפורש צריכה לחזור לאחר הקמת המדינה, כמו שהעידו כל הספלטנים ביותר אצלנו, הרמב"ם, רס"ג, וגם הכוזרי. דווקא הכוזרי אמר את זה ברמה פחות מדינית, הוא דיבר על ארץ ישראל, אבל הרמב"ם אמר לא מספיק ארץ ישראל, צריך מדינה בארץ ישראל. כל עוד אנחנו תחת שלטון גוי זה לא יכול לחזור. אין מסורת ברורה. יש מסורת אבל שזה תלוי זה בזה. הרב קוק עצמו אז זה לא לטעון טענה לרצון אלוהים? מה? להגיד בהכרח שיש נבואה, שתחזור הנבואה. כן, איך אנחנו יודעים את כל זה? כי יש לנו מסורת על זה באמת מהנביאים עצמם. כלומר, זה בעצמו נבואה. כן, הנבואה עצמה העידה, לא, זה נכון. הנבואה עצמה העידה שהיא תחזור. ונגיד בספר יואל, ובעוד הרבה ספרים, ובעיקר בספר של משה רבנו, עליו השלום, בספר התורה, שבו כשמתגלה הנבואה בפעם הראשונה אחרי נבואת משה רבנו, שזה ב70 המתנבאים במחנה, אז מגיע יהושע ואומר, אדוני משה, כלאים, מה אני אומר להם? רק אתה נביא פה. עוד יגידו שהם נביאים כמוך. מה אומר לו משה רבנו? מי ייתן כל עם השם נביאים, וישפוך השם רוחו עליהם. זה התכלית, זה המטרה בסוף. את זה מתרגם יואל לפסוקים יותר מליציים.
על זה שהשם ישפוך רוחו על כל בשר. וזה מה שישעיה אומר, כשמלאה הארץ דעה את השם, לא הכוונה שכולם ילמדו פילוסופיה דתית, אלא הכוונה היא שכולם יהיו נביאים. וזו התכלית בסוף. וזה באמת יחזור עם עכשיו. איך נגלה נבואה שוב, אם עכשיו מישהו יתנבא? איך נגלה? קודם כל זה נבואה ולא בית חולים טירה. יפה, נכון, כי זה היה כידוע ההבדל בין תפילה לשיגעון, נכון? כלומר, כשאני מדבר על השם זה תפילה, וכשהוא מדבר עליי זה בית חולים בטירה, נכון? אומר הרב קוק, שישימו לב שיש פה נקודות. הנקודות חושפות משהו חשוב. הוא מצטט רק אחר כך. הוא אומר, מצאתי לשון מרן שליטה בכתב יד. מרן זה הרב שלי, שליטה זה שיזכה לימים טובים וארוכים. בכתב יד, והם לי לתנחומים ולדרבון. אומר הרב, ספיחי נבואות הנה צומחות, ובני נביאים מתעוררים. רוח הנבואה הולך ושט בארץ, מבקש לו מפלט, דורש לו גיבורים מלאי יזוז וקודש. הם ידעו לכלכל דבר, האמת לאמיתה יגידו, יספרו איך נגלה להם דבר השם, לא ישקרו ולא יחניפו, את רוחם באמונה יוציאו, ורוח אמונים יקר מחרוץ, הפסוק ירומם עם ישראל, וישראל יעמוד על רגליו, יחל לחוש את סגולתו מימי קדם. מה לדעתכם היה כתוב בנקודות? את זה הרב הנזיר גנז וגילה לתלמידים ספורים בשיעורים. בימינו כשכתבי היד יצאו, אז אנחנו יודעים מה היה כתוב שם. היה כתוב שם, והקשיב ואשמע, והנה במעמקי נשמתי כל הומה. והחרד, כה ירדתי על הנביא שקר אהיה, לומר, כה אמר השם אליי, ולא דיבר איתי השם. ואבין, ספיחי נבואות הנה צומחות. כבר הרב קוק מתבונן בנשמה של עצמו, ומרגיש שמה שהוא מרגיש זה כבר, זה פה, זה נבואה. אבל מצד שני, הוא בעצמו לא בטוח. חושב ומבין, לא, זה לא נבואה. אבל מצד שני זה גם לא לעבודה בעיניים. זה ספיחי נבואות. מה זה ספיח? ספיח זה כשגידל צמח, אז נופלים לו זרעים, ואז הם צומחים מחדש, זה ספיח. זה המשמעות של ספיחי נבואות. הנבואה הייתה, היא קמלה, אבל הזרעים שלה שנפלו לתוך האדמה ובתוכה חיכו הרבה זמן, עכשיו צומחים מחדש. הרב קוק מרגיש את שיבת הנבואה וגם הרב הנזיר. ובימינו באמת צריכה להתעורר. מי יכול להיות נביא? הרוח השם דורש לו גיבורים. כל אחד בחדר הזה או ש... כל אחד בחדר הזה, קדימה, גיבורים. זהו. בעצם סיימנו. ההמשך שקשור באמת לגאולה הוא בשיעור הבא. אפשר אפילו לעצור דקות, צריך את הסיסמה. עכשיו, הצ'ופר שרציתי בשבילך קשור היה לשאלה שנשאלה בשיעור הקודם. זה קליק? כן, בהחלט.